השבוע התכנסו מאות ערבים ויהודים למפגן תמיכה בשיחות השלום הקרבות. האירוע התקיים בשפרעם, עיר בעלת היסטוריה של דו-קיום בין יהודים וערבים. ראית במו עיניך 200 יהודים וערבים תומכים בצורה פעילה בשלום, גם על רקע הלחץ הכמעט היסטרי של הימין, באמצע שיחות השלום לעלות 1,000 יחידות דיור חדשות במזרח ירושלים ובהתנחלויות כמו אריאל. אני לא אופטימית ואני לא פסימית. אני חושבת ששיחות השלום הן שלב. השלום זה דרך, זה לא תוצאה. וכל מה שיהיה עכשיו זה רק הכנה לקראת השלב הבא, לקראת הצעד הבא. אבל גם מה שאנחנו עושים עכשיו וכאן זה שלום. תשים לב שהיום לא השמאל המסורתי בלבד לוחץ על שלום. זה אלופים בצהל, זה חתני פרס ישראל, שמעת את חלקם כאן. זה הסופרים הכי טובים של ישראל. זה לא השמאל, זו הסדרה המרכזית של הציבור הישראלי. לצד השמחה והתקווה נשמעו גם קולות פחות אופטימיים, שהתייחסו לפלסטינים, קורבנות הסכסוך, שבאופן אירוני אדמתם ממשיכה להינגס גם לקראת שיחות השלום. הם בכאב נורא, הם מדוכאים תחת כיבוש ושחוקים ממנו, ואפשר להבין אותם יפה מאוד שלפני שהם הולכים לפתור את בעיות העולם הגדול, הם רוצים לפתור את הבעיות המיידיות שלהם. הכיבוש צריך להיפסק דבר ראשון, בוודאי לא הרחבת ההתנחלויות, שזו סתירה מוחלטת של אותו רעיון. אז אפשר ללכת לשיחות, למה לא? אפשר לשתות קפה ביחד, זה נפלא, רק זה לא רציני. הנה מה שאמרה לנו פאטמה אברג'יה, חברת הוועדה העממית מהכפר אל-מעסרה, ביחס לשיחות השלום. يعني كلياتها هاي بحت على الفلسطينيه اجا كيري شو غير كيري شو غير فيه كان ابو مازن يقول لك في شيء مستوطنات وقفوا الاستيطان هي الحين وتيره الاستيطان زي الصاروخ طالع احنا اللي رايحه علينا كشعب ولا الروس الكبيره لا همها فلسطين معها مصاري كثير وبتطلع وين ما كان بتعيش بس احنا اللي وهي ضغوط ايه شو بدها تسوي يعني السلطه شو بدها تسوي لامريكا تقدر تقول لا لا ابو مازن بيقدر يقول لا ولا الفلسطينيين احنا الشعب بنقدر نقول لا بس هذلك بيقدروش يقولوا لا لانهم في بناتهم اتفاقيات احنا فيش بناتنا اتفاقيات بنحكي اللي بدنا اياه